נגינת מוסיקה, טאטי, ועכשיו אתם כל אחד חוזר למקום שלו. בדמות שאתם הולכים. עומר עם הדמותה. אנחנו לא רוצים לעצור כל שנייה ברן הזה בכלל. יש להרגיש כמוך בישראל פעם. צריך להיות בשקט. אני מחליפה את אילן. אינך מוזמן להתאכסן בצל קורתנו, ידידי הצעיר. במקרה אני מכיר אדון מחובנות, שישמח לתת לך מגורים חינם, וכמעט אף פעם לא מבקש תמורה. כמובן בתנאי שאדון אחר יציג אותך בפני. הוא מכיר אותו אתה שואל? ללך. מכיר ומוקיר, ידידי הצעיר. מי האדון הזה? מנהל מוסד צדקה או משהו ככה? צדקה, לא בדיוק הייתי אומרת. אבל אם אתה מגיע איתנו זה בסדר. כי במקרה אנחנו דיירים החביבים על מר פייגין. אגב, אם אנחנו צריכים להציג אותך בפניך, כדאי שנדע איך קוראים לך, מר חבר. אז מה שמך אני אשמח לדעת, אם לא אכפת לך. אוליבר. ואיך קוראים לכם? פייגין היקר, משהו. נעוף מהר נשוב. נעוף מהר נשוב. זה שחשבת, גם שלא תחשוב. שלא תדאג יום חול או חג. שלא תדאג יום חול או חג. נשוב, תמיד נשוב הבית. ושנשוב נביא לו מכל טוב, ביום טוב ומוצלח ולא נשכח מיד לשוב. לא. לא, זה עכשיו. עכשיו אני, נכון? כן. נכנס באהבה כל הבא ליד. נכנס ביד הרחבה. ביד הרחבה נכניס לכיס מיד. באים שוטרים באים. עושים חצי סיפור. לא ככה בן? את צודקת. אם טוב עכשיו, למה לחשוב מעבר? החיים דבש. החיים דבש. פה ושם יוצא לסבול מפנס בעין שמאל. להסתיר תמיד אפשר, אז גם אם זה חזר אל תבכי בקול. כי החיים הם דבש. ותגידי ננסי, את לא חושבת שאתם על בית, חינם, אולי ילדים? ממש לא, על בית וילדים אני לא ממש חושבת, הרי סך הכל בשביל אחת כמוני החיים הם דבש. היי פייגין, מה יש לנו כאן? גבירותיי, שכחתי להציג בפניכם את הדעה. אני חללת. הם מפוצצים. איך כאן? איזה כיף, נעשה הון. אתה עמדת, אתה. יכול לעשות? הגיע להם, שכתים. טוב, מי היום? לא אני. אף פעם לא אתה פחדן. אולי אני. אני לא פחדן. לא, כן. לא אחינו. איפה אוליבר? איפה הילד? מה קרה לאוליבר? לקחו אותו בכרכרה. מה כרכרה? מי כרכרה? איפה כרכרה? הוא לקח את הקש. אבל הוא היסס. הייתה שם חבורה של השירים הלוקקים כאלה. הלכנו על האחים לוקה. טרף קל. הכי קל, ונראה גם ממש מפוצץ. אבל הוא היסס. אז דודג'ר. פשוט עשיתי בעצמי. התחבקנו. תתפסו אותו על חם. לקחו אותו לבית משפט. שני שוטרים כאלה. טמבלים. טמבלים. כל השירים המלוקקים האלה הלכו אחריהם. זה צמד חמד, אה? הבנתי. איזה קלדרת. איזה קנקן תה יפה. חבל שכולם שותים קפה בימינו. אז זה בסדר, אני אמכור את זה בתור
פרי את הספנים. אוי, ביל, טבעת בשבילי? לא היית צריך. טבעת מזויפת. נו שוין, אני כבר אצליח לדחוף אותה לב. טוב, מאוד נהניתי מהשיחה הקטנה שלנו. רגע. נראה לי כנראה שכחת משהו מרוב הנאה. לא. מה כבר יכולתי לשכוח, מזומן ביל, כאן עם כל הגנבים הקטנים מסביב. מה אני יצאתי מדעתי? אני צריך קודם כל לתמחר את הסחורה. מחר. אז יש בעולם, בוא נתן. איזה שרום. של זה הבוקר. ברוכים הבאים. ניכנס דוקטור. אני חושב שתגלה שמצבו של הילד ישתפר פלאים. ברשותך אדוני, בין הזמן יחליט? הוא יחליט. תודה לך גברת בדואין. חכי. סליחה. תודה לך גברת בדואין. אמרה או לא, גברתי? איך אתה מרגיש היום? מאושר. אני יכול להישאר כאן לתמיד אדוני? רק אם אתה רוצה. רק אם אתה רוצה. הרופא בא לראות אותך. די. אף תגיד. הרופא בא לראות אותך. אדוני? כן, מה העניין? מישהו ביקש לראות אותך, אדוני. מה הוא רצה? הספרים שהזמנת. תודה, איפה הוא? הוא השאיר אותם והלך. חבל, היה כמה ספרים שרציתי להחזיר היום. למה שלא תשלח את אוליבר? כן, אני אחזיר אותם בשבילך, אדוני. הם בסדר גמור. אם אתה רוצה, אני אשמח. אני רוצה שתך פאונד וחצי שאני חייב למר ג'וסף. הנה, קח 5 פאונד. אדוארד, 5 פאונד? 5 פאונד? 5 פאונד! 5 פאונד! כן, 5 פאונד. זה ממש פה בפינת הרחוב, אני מצפה שתחזור צ'יק צ'אק. וידיים כפולות. תרתי משמע. תפתחי עיניים ננסי. בחורה חזקה והאמיצה ביותר שאני מכירה. את לימדת אותי לדאוג לעצמי כל הזמן. תסתכלי על עצמך. אוי, אוליבר, אח יקר שלי! עזבו אותי, אוי, איזה מזל שמצאתי אותך, אוליבר, אח שלי! איפה היית? כולנו השתגענו ברוב דאגה. אוי, תודה לאל שמצאנו אותך! מה קרה, גברתי? אוי, הילד הזה, הוא ברח מהבית של ההורים שלו לפני שבועיים, אנשים טובים וקשי יום, והצטרף לחבורת גנבים איומים. אנשים רעים. אנשים רעים קשי יום. שבר לאמא שלו את הלב. שבר לאמא שלו את הלב. זה לא נכון. זה לא נכון! איזה ילד חצוף! מהר לחזור הביתה, ילד רע. אני לא, אין לי אבא או אמא! אני יתום! אלוהים ישמע, תשמעו איך הוא מדבר! אל תזוז, אתם מרקדים. כן, תפסיק לזוז בסמים. הוא מנסה להשתכנע, אתם לא זזות. אבל אי אפשר, הוא חזק. אל תזוז. זה את אחותו מזה. תעזרו לי להחזיר אותו הביתה לפני שהוא יהרוג אותנו. מה לא עושים בשביל תשומת לב? אוליבר? ניסה? מהר לחזור הביתה. יא וסבתא שלך לא מחזיקות לקחות. מה, גם ספרים אתה גונב? לא, זה לא כובע, יש לך. סתם שם אותו. יואו, זה מה שמגיע לו. ככה צריך. סתם, הוא לקח ממישהו. הנה, שאתה בא איתנו. נבלה קטנה. מהי זכותה של אישה? לציית. איתי. לציית. חזיר! חזיר חסר לכם! תבכי זה טוב, תבכי זה רוחץ את העיניים, שוטף את הפנים, פותח את הריאות, מוציא עצבים, תבכי. בוא תראה! יש פה משהו. משפחת ראולה? יש אפילו כתובת בלונדון. אתה חושב מה שאני חושבת? אוליבר? מה את חושבת שאני חושב? מה שאתה חושב שאני חושבת שאתה חושב. כסף! הרבה כסף! טמבל! אוליבר, הפעם חשוב לילד כל כך מתוק. מצק מדבש. ובכן, מה עכשיו? ללונדון מטומטם, ללונדון.
אל תתפרקו.